צופות וצופים יקרים, שנה טובה וגמר חתימה טובה. שמי אדווין סרוסי, מהחוג למוזיקולוגיה ומהמרכז לחקר המוזיקה היהודית באוניברסיטה העברית בירושלים. אני שמח להתארח היום בסדרה פתח שער כאן בבית אביחי. זה רגע מרגש לחזור לבית האהוב הזה אחרי שנהדרנו ממנו למעלה מחצי שנה, ואני מקווה שבחצי שעה הקרובה נוכל לחוות ולו במקצת מן הצלילים שמלווים אותנו בימים האלה, הימים הנוראים. ומכיוון שאני עוסק בצלילים, אנחנו פשוט נפתח בצלילים. שמענו את תפילת אבינו מלכנו בביצוע מודרני כמובן בבית הכנסת פארק אבניו המפואר בניו יורק עם ידידי החזן עזי שוורץ. התפילה הזאת היא תפילה קדומה ביותר, ומה שמעסיק אותנו היום זה איך התפילה של הימים הנוראים הלכה והתעשרה במשך הדורות בטקסטים שונים, עד שהמעמד של התפילה בימים האלה הפך למעמד הארוך ביותר, עד כדי כך שבקהילות מסורתיות אנשים כמעט ולא היו יוצאים מבית הכנסת בראש השנה וביום כיפור מרוב ההכבדה או התוספת של טקסטים לגרעין המקורי של התפילה. הטקסטים האלה הם טקסטים שיריים, פיוטים, סליחות, תחינות, בקשות, והטקסטים האלה הם טקסטים שמבוצעים לרוב בלחן, במנגינה. וזה מה שמעסיק אותי, שכן המנגינה זה המקצוע שלי. החלק הספרותי אני מצטט מתוך החוקרים הדגולים שחקרו את התפילה ואת הפיוט. אבינו מלכנו בין הרבדים העתיקים ביותר של תפילת הימים הנוראים. ואיך נוצרת תפילה ואיך הגענו בכלל לביצוע ששמענו קודם מבית כנסת פארק אבניו, יצירה של המלחין מקס ינובסקי שהיה מלחין יהודי חשוב של מוזיקה לבית הכנסת בשיקגו בשנות ה-30, 40, 50. היצירה שלו לאבינו מלכנו היא יצירה שזכתה לאחר מכן כפי שנשמע לביצועים מפי גדולי הזמרים. כפי שאנחנו רואים התפילה בשיקופית, התפילה היא פשוטה ביותר.
שתי מילים, אבינו מלכנו, פנייה לאבינו שבשמיים, שהוא גם המלך, ואחר כך מספר מילים שהולכות ומתחלפות. במשך הדורות מספר השורות של הפיוט הזה הלך ותפח, לפעמים עד לכמעט 30 אבינו מלכנו כאלה. כפי שאנחנו רואים, למטבע הזאת של תפילה, שהוא מטבע של יחיד, היחיד פונה אל אביו שבשמיים, אבינו מלכנו, בשם הציבור, מגיע מתוך מנעמי הבקשה לסליחה, לרחמים, לחסד מהקדוש ברוך הוא. בתלמוד הבבלי אנחנו רואים ממש את לידתה של התפילה, וכך כתוב, מעשה ברבי אליעזר שירד לפני התיבה, כלומר שהלך להתפלל ואמר 24 ברכות ולא נענה. ירד רבי עקיבא אחריו ואמר, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה, אבינו מלכנו, רחם עלינו, וירדו גשמים. הנה תפילה קצרה ביותר עם מטבע הלשון של אבינו מלכנו, שכנראה רבי עקיבא השתמש בו מכיוון שכבר היה שגור בפי העם, אולי אפילו לפני כן. וכמובן תפילתו נענתה וירדו גשמים. כעבור מאות בשנים, כמעט 1000, רש"י, שכבר חי בתקופה שיש מחזור תפילה לימים הנוראים, אומר ככה, רגילים לומר אבינו מלכנו, כלומר אנחנו כבר היום אומרים את התפילה הזאת, מימי רבי עקיבא, הנה תודעה היסטורית של התפתחות התפילה. כמו ששנינו במסכת תענית, פעם אחת גזרו תענית ולא נענו ולא ירד. רבי עקיבא, ירד רבי עקיבא לפני התיבה ואמר אבינו מלכנו, חטאנו לפניך אבינו מלכנו, עשה עמנו למען שמך. מה עושה רש"י? רש"י כבר לא מצטט את המקור התלמודי, אלא הוא כבר מצטט את התפילה של זמנו. וירדו גשמים, רבי עקיבא נענה. וכשראו שנענה בתפילה זו, כלומר אחרי שראו כמה שהתפילה הזאת פועלת על אבינו שבשמיים, הוסיפו עליה מדי יום ביום וקבעום לימי התשובה, מתוך סידור רש"י. אבינו מלכנו היא בצורה של מה שחוקרי התפילה, לא רק היהודית אלא בכלל קוראים ליטניה, כלומר מין משפט קצר שחוזר על עצמו עם שינויים קטנים. אני אשמיע עוד פעם את היצירה של ינובסקי, אולי בביצוע האולטימטיבי ביותר מפי גדולת הזמרות. Amen.
מי לא היה רוצה ללכת לבית כנסת שיש בה חזנית כזאת? בכל אופן, איך הגענו לכך שתפילת אבינו מלכנו, שהיא כל כך פשוטה, הפכה ליצירה מוזיקלית כל כך משמעותית? והסיבה לכך היא שמלחינים בחרו מספר שורות מתוך מצאי של עשרות שורות כפי שאמרתי, ואותם הלחינו, כך שבבית הכנסת נאמרת התפילה במהירות על ידי החזן והקהל, בדרך כלל בצורה של שאלה ותשובה, במהירות שיא, עד שמגיעים למספר קטן של שורות שזוכים למה שאני קורא ההדרה מוזיקלית. וההדרה המוזיקלית הזאת איננה אופיינית רק למסורת המודרנית האירופית או האמריקאית. הנה מגדולי החזנים של יהדות טורקיה, של יהדות האימפריה העות'מאנית, רבי יצחק אלגזי, הקליט בראשית המאה ה-20 את אבינו מלכנו בנוסח של טורקיה שהוא עיצב. אני מתנצל על זה שאני קוטע את הביצוע המדהים הזה באמצע מפאת קוצר הזמן. בכל אופן, העוצמה של אלגזי היא דומה לעוצמה של ברברה סטרייסנד, למרות השוני, הפער העצום שבין הסגנונות המוזיקליים. תפילת אבינו מלכנו הפכה למעשה לסוג של להיט. רציתי לשעשע אתכם רק לדקה אחת ולראות עד היכן הגיעה אותה תפילה רוחנית של רבי עקיבא בימים שלנו כיום. Avinu Malkeinu, Kainu, Valenu.
איני יודע מה רבי עקיבא ורש"י היו אומרים למראה הביצוע הזה של אבינו מלכנו, אבל ללא צל של ספק הכמיהה שמאפיינת את המעמד של המתפלל בימים הנוראים אפשר היה בקלות להעבירו אל הרוחניות הפוסט מודרנית העכשווית שחווים הצעירים האלה בארצות הברית. דרך אגב, זאת הקלטה שנעשתה אך לפני כשנה בלבד. אנחנו נעבור לשיר אחר, שיר השני והאחרון בתצוגה הזאת. מדובר בפזמון שופט כל הארץ, וכאן אנחנו נהיה עדים לדוגמה של התהליך של ההעשרה של הליטורגיה מבחינה טקסטואלית ובעיקר מבחינה מוזיקלית, שזה הנושא שמעניין אותי. השיר שופט כל הארץ הוא כבר מגיע אל תוך התפילה כשהתפילה כבר מעוצבת. זו תוספת מאוחרת כמובן בקנה מידה של העם היהודי. מדובר בשיר שנכנס לתפילה ספק במאה ה-12 ספק במאה ה-13, וכפי שאתם רואים הטקסט יש לו בתים, יש לו חרוזים, יש לו משקל, ממש מדובר בשירה קצת מודרנית. בנוסף לטקסט הזה לעומת אבינו מלכנו יש מחבר בשם שלמה, כפי שרואים באקרוסטיכון בארבעת האותיות הראשונות של ארבעת הבתים הראשונים של הפיוט. במשך הרבה שנים היו חוקרים וסתם עמך שהיו סבורים שמחבר השיר הוא רבי שלמה אבן גבירול מגדולי הפייטנים של תור הזהב בספרד. במשך הזמן החוקרים הטילו ספק, והיום אנחנו לא בדיוק מסכימים או יודעים מי הוא אותו שלמה שחיבר את שופט כל הארץ. בכל אופן שופט כל הארץ זכה לתפוצה עצומה בכל העם היהודי, ספרדים כאשכנזים. יש גם בתים נוספים, בית חמישי של השיר שמתחיל בחזקו ויאמץ, כמובן סביר להניח שזה חלק מהפיוט המקורי, אבל יש עוד בית שישי שנוספו רק במקורות תימנים, ואני אוסיף מילה על הייחודיות שיש לפיוט הזה במקורות התימנים. כוחו של ביצוע קטע של הטקסט, הקהל התחיל לשיר את הפיוט הזה כשהוא מוסיף לו בסוף פזמון חוזר. הפזמון הזה איננו בנוי ממש בתוך השיר, אלא היא סוג של מחווה שהקהל יתרגל אליה ושנובעת גם מהמבנה של הטקסט כפי שאנחנו נראה. הטקסט כפי שאנחנו רואים כאן, יש בו לכל בית כפי ששרים אותו היום 4 שורות, אבל לבית השני, השלישי, הרביעי יש שורה נוספת שמופיעה בעיקר במקורות התימנים. כנראה שהפיוט היה בנוי בצורה כזאת שהשורה שלפני האחרונה הסתיימה תמיד במילה תמיד, והקהל מתוך הזיכרון של השורה האחרונה של הבית הראשון היה חוזר אחרי המילה תמיד על עולת הבוקר אשר לעולת תמיד, וזה הפך לרפרן, לפזמון חוזר בידי הקהל. לשיר הזה יש מבנה וחריזה כפי שאמרתי שמאוד אופיינים גם לשירת ספרד, אבל אחר כך גם לשירה העברית הפרובנצלית בצרפת, ואחר כך גם במידה מסוימת לשירה האשכנזית. אתם רואים שיש כאן חרוז, פה במקרה הזה זה הבית השני, החרוז הוא על רון, היתרון, חברון, לזיכרון. והחלק השני של השורה השלישית לפני השם תמיד מזמין את הפזמון החוזר
עולת הבוקר אשר עולת התמיד. אני לא מורה לספרות, אבל אני מדגיש את זה מכיוון שהצורות המוזיקליות של הפיוט הזה במזרח ובמערב מקבלים את המבנה שלהם מתוך החריזה הזאת. לשיר יש גם משקל, לא ניכנס לזה, אבל השיר הוא ממושקל במשקל עברתי דקדוקי, יש 6 עברות לכל טור בשיר. השקילה הזאת היא שקילה מיוחדת שאיננה מתחשבת בעברות הקצרות. שוב, לא אכנס לעניינים של שקילה ספרותית, אבל תדעו שגם יש לשיר איזשהו משקל שגם מבקש מהמלחין איזושהי התייחסות לצורה ולשקילה של השיר מבחינה ספרותית. מה מקורות ההשראה של הפייטן? הרי הפייטן גם מדבר בשמנו, בשם כל הקהל, כי הקהל הוא זה שבסופו של דבר מבצע את הפיוט. כמובן ששופט כל הארץ לקוח הישר מתפילתו של אברהם, או לא תפילתו, בקשתו של אברהם לקדוש ברוך הוא על רחמים לסדום ועמורה. השופט כל הארץ לא יעשה משפט, אחד הפסוקים הייתי אומר העמוקים ביותר שיש במקרא, מבחינת הפנייה של היחיד אל הקדוש ברוך הוא, אפילו בטענה, בטרוניה. אחר כך בתלמוד הבבלי יש לנו רעיון נוסף שהוא מרכזי מאוד בתפילה, בפיוט שלנו שופט כל הארץ. רבי יהושע בן לוי אמר, תפילות כנגד תמידין תקנון. אם כן, התפילה של הפייטן, תפילתו של הפייטן, ובהרחבה של המתפלל שמבצע את הפיוט, היא תחליף לקורבן עולת התמיד, שהיה מוקרב מדי בוקר בבית המשפט. אנחנו יודעים את זה מתוך פסוק אחר מספר במדבר, פרק כ"ח, פסוק כ"ג, מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד תעשו את אלה. וכאן אתם רואים איך הרפרן, איך הפזמון החוזר של הפיוט יונק, הוא למעשה ציטוט מתוך המקרא. אז כשאנחנו מתפללים שופט כל הארץ, עולת הבוקר אשר לעולת התמיד, המקרא בעצמה הופכת בידי הפייטן לתפילה. אני רוצה לסכם את הדברים שנאמרו עד עכשיו לפני שנעבור בחלק האחרון למנגינות וללחנים. הערה לגבי מתי נאמר הפיוט. שוב, במסורות היהודיות השונות הפיוט נאמר במקומות שונים בתפילה. הוא נועד כנראה במקור לסליחות שבחזרת השליח הציבור של שחרית ביום כיפור, וכך נהגו בקהילות אשכנז ואיטליה כשעדיין אמרו סליחות בשחרית יום כיפור, מנהג עתיק שנפסק מתוך אותו ריבוי של תפילות בימים הנוראים. כיום ברוב קהילות אשכנז לא נהוג לומר סליחות ביום כיפור, מלבד במעריב ובנעילה של יום הכיפורים כמובן. בקהילות רבות בחרו להעבירו לשחרית של יום א' של ראש השנה, וכך נהוג עד היום בקהילות הספרדיות והמזרחיות, ובקהילות אשכנז נאמר בסליחות של ערב ראש השנה. בקרב יהודי תימן נאמר הפיוט בעמידה בתפילת שחרית של כל יום מ10 ימי התשובה, קודם פסוקי דזמרה. כל בית נאמר תחילה על ידי החזן ואחריו על ידי הקהל. זה ביצוע תימני מיוחד. הפיוט הזה במסורת תימן תופס אם כן איזשהו נפח, איזשהו מקום מאוד מרכזי על ידי חזרה עליו במשך 10 ימי התשובה. מוזיקה. ראו זה פלא, הפיוט שלנו מופיע לראשונה בתווים בשנת 1724 בוונציה. זה אחד המקרים הבודדים שיש לנו ידיעה מוצקה על לחן יהודי מסורתי רשום בתווים. וראו פלא שני, המקור איננו מקור יהודי אלא מקור נוצרי לילה, אוסף של פרקי תהילים לכנסייה מאת המלחין הדגול הוונציאני מתקופת הברוק
בנדטו מרצ'לו. מרצ'לו ביסס חלק מפרקי התהילים על מה שהוא האמין זו המוזיקה העתיקה ביותר של הנצרות. מהי המוזיקה העתיקה ביותר של הנצרות? המוזיקה של היהודים. הוא לא התעצל, הלך לבתי כנסת בוונציה, פגש חלק מהחזנים ורשם מהם בתווים, כפי שאתם רואים כאן, את המנגינות שהוא שמע. אחד מהם משופט כל הארץ שהוא שמע, כפי שיודעי איטלקית שביניהם יכולים לקרוא, מתוך העברי טדסקי, כלומר מהיהודים הגרמנים, כלי מהיהודים האשכנזים. כאן יש לנו את התעתיק המודרני, כפי שאתם רואים, מרצ'לו רשם את התווים, או מי שרשם עבורו את התווים בבית הדפוס, רשם את זה לפי הכיוון העברי, מימין לשמאל, כדי שזה יתאים לטקסט העברי. זו תופעה ממש יוצאת מן הכלל, שתחזור אלינו רק בראשית ימי הציונות, כשהמוזיקולוגים הציונים התעקשו לכתוב את המוזיקה מימין לשמאל, על מנת שהיא תתאים את הטקסט העברי. נשמע עתה את הביצוע של אותו שופט כל הארץ, כמובן ביצוע מודרני, כפי שרשם אותו בנדטו מרצ'לו במאה ה-18 מפי יהודים גרמנים שחיו בגטו בוונציה. כפי שאמרתי קודם, קל לשמוע, גם אם אתם לא מוזיקולוגים, שהמבנה של המנגינה הזאת יונק מהמבנה של הפיוט. יש שני משפטים מוזיקליים, שתי מנגינות קצרות אם אתם רוצים, אחת לשתי השורות הראשונות, אחת לשורה השלישית, כלומר זו שמבשרת את בואו של הרפרן, ובסוף יש לנו את הרפרן, את הפזמון החוזר, כאן אנחנו לא שומעים את הקהל חוזר, על השורה האחרונה עם אותה מנגינה של הפתיחה. בואו נשמע רק כמה צלילים של העיבוד שמרצ'לו עשה עכשיו במילים נוצריות, מתוך הלחן של שופט כל הארץ.
מפלאי ההיסטוריה של המוזיקה. פיוט שלנו לימים הנוראים, שופט כל הארץ, מוצא את עצמו אל תוך הכנסייה הנוצרית בוונציה במאה ה-18, וגם לאחר מכן היצירות האלה של מרצ'לו היו אהובות מאוד על הקהל גם במאה ה-19, וככה הניגון שלנו התגלגל לו. עוד דבר מופלא, בשנת 1956 אחד המוזיקולוגים החלוצים של העם היהודי, לאו לוי, מקליט ברומא את מר גוויליאלמו הלר מוונציה, והנה מר הלר שר את שופט כל הארץ בניגון שהוא מאוד דומה לרישום של מרצ'לו. הנה כאן איזושהי הוכחה מוצקה לנאמנות של המסורת שבעל פה. במשך 20 שנה, במשך 200 שנה, השיר הזה נותר פחות או יותר כמו שהוא. בואו נשמע את מר הלר, בהקלטה של לאו לוי מ-1956. שופט כל הארץ ויודע במשפט ימיל, נחיים וחסד נעם גנית תזמין בעדות תפילת השחר במקום מולד תמיד, מולד הבוקר אשר למולד תמיד, לובש צדקה מנתן לך לבד יגרום. הפיוט מאוד מושרש במסורת האשכנזית המערבית בבתי כנסת של גרמניה, ואותו לחן עתיק שמרצ'לו תיעד בוונציה יש לו גרסאות רבות. אינני יכול להשמיע לכם היום את כל אלה שנאספו במסורת בעל פה ושהם חלק מהאוסף המופלא שלנו של ארכיון הצליל בספרייה הלאומית כאן בירושלים. נשמע רק את הגרסה של פרופסור מרדכי ברויר זיכרונו לברכה, גרסה שמשקפת את המסורת של העיר פרנקפורט. הלחן הלך והשתנה, אבל דבר אחד נשאר, המבנה שלו בצורה AABA, כלומר משפט מוזיקלי שחוזר עם שתי השורות הראשונות, המשפט השלישי שהוא מאוד שונה במקרה של הביצוע שלו ושל חלק נכבד מהביצועים הגרמניים, זה הופך למעין תפילה בלי קצב בלשון העם, כלומר אנחנו מוותרים במשפט הזה על המקצב הקבוע שמאפיין את יתר משפטים של המנגינה, ובסוף הקהל חוזר אל הפזמון החוזר. מתוך אוסף ארכיון הצליל הלאומי, פרופסור מרדכי ברויר זיכרונו לברכה. פזמון שופט כל הארץ כמו בערב ראש השנה. שופט כל הארץ והטוב ועושו ומשפט יעמיד נו חיים וחסד על המוני תצמיד ותפילת השחר במקום עולו תמיד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד. אנחנו קצת שומעים בביצוע הזה כבר עדים גם להשפעת החזנות, לאיזשהו פיתוח מלודי הרבה יותר עשיר מאשר הלחן הפשוט שמרצ'לו הקליט. בקצה השני של אירופה
בלונדון בשנת 1857 יש עוד רישום מוזיקלי של שופט כל הארץ, שונה לחלוטין, הפעם מתוך בית הכנסת הפורטוגזי של לונדון, כלומר מסורת היהודים הספרדים פורטוגזים צאצאים של אנוסי ספרד. כפי שאתם רואים, גם מי שלא יודע תווים יכול לראות שיש פה הרבה מאוד תווים במנגינה הזאת, כלומר המנגינה הייתה מאוד מאוד מאותרת, מאוד מקושטת, והיא כמובן נאמרה על ידי החזן. שימו לב, גם היא נאמרה לנטו, סנסה טמפו, מה שכתוב שם באיטלקית למעלה, כלומר איטי מאוד, ללא פעמה קבועה, ללא קצב, ללא אותה תכונה שראינו בלחן הגרמני. כאן אני יכול להשמיע לכם את הגרסה מפי ידידי החזן דניאל חלפון, שבילה בלונדון חלק נכבד מחייו, והוא חזן היום כאן בירושלים במניין הפורטוגזי. ההקלטה כמובן היא הקלטה טיפה מסחרית, אז זה עיבוד יותר מעודן של השיר, לא בדיוק כמו ששרים אותו בבית הכנסת, אבל אפשר לקבל את התמונה הכללית. שופט כל הארץ ואותה במשפט יעמיד נעים וחסד לעני תצמיד ואת תפילת השער במקום עולה תעמיד עולת הבוקר אשר לעונת התמיד. הלחנים השונים של שופט כל הארץ הביאו כבר בתקופה מוקדמת מוזיקולוגים יהודים להתעניין באפשרות שמעבר לכל השינויים הדרמטיים שיש בין הגרסאות של יהדות אשכנז למיניה, גם בפולין, גם בגרמניה וגם של היהודים הספרדים הפורטוגזים, מסתתר אולי איזשהו גרעין של לחן קדום ביותר. והנה החזן ואיש המחקר של מוזיקה יהודית בראשיתה, אברהם בר, בספר בעל תפילה מ-1877, נותן לנו כאן טבלה השוואתית של כל הגרסאות שהוא הכיר של שופט כל הארץ, מגרמניה 3 גרסאות ואחת מאותה קהילה פורטוגזית בלונדון, ממנה הוא העתיק את התווים שראינו קודם. המאמץ הזה נמשך, הנה מתוך אנציקלופדיה יהודית, שימו לב, באנציקלופדיה יהודית מ-1906, אחד המפעלים הגדולים הראשונים, אם אתם רוצים, הוויקיפדיה היהודית של אותה תקופה, יש מאמר מיוחד לפיוט שופט כל הארץ. מעט מאוד פיוטים זכו למאמר מיוחד, שוב עדות למרכזיות שהיה לטקסט הזה בתודעה של המלומדים היהודים, ובעיקר אני חושב שמה שהעלה את הדמיון שלהם זאת העובדה שהפיוט הזה נמצא בכל התפוצה היהודית ממזרח עד מערב. כאן אתם רואים עוד טבלה השוואתית של אותו פיוט. אנחנו מתקרבים לסיום. רציתי להביא בכל אופן עוד כמה צלילים של שופט כל הארץ, 2-3, כדי לסבר את האוזן. אחת הגרסאות המאוד יפות לעניות דעתי, זו גרסתם של יהדות מרוקו. והגרסה הזאת מצאתי עבורכם הקלטה נפלאה
להערכתי ההקלטה זו מלפני כבר 40 שנה בעת ביקור של הרב עובדיה יוסף בבית כנסת שאולי באשדוד, ותוכלו לראות את הפייטן הצעיר אז אברהם טולדנו מבצע בליווי כלי את הפיוט שופט כל הארץ. כמובן זו לא הקלטה בראש השנה או ביום כיפור, זו הקלטה שנערכה ביום חול. ביצוע בניחוח אנדלוסי מצד הזמר. הנגנים שמלווים אותו הם כולם יהודים עיראקים, אז יש לנו כאן למעשה איזושהי הכלאה בין אינטונציה מוזיקלית עיראקית, או אם אתם רוצים מזרח תיכונית, לבין צורת הפקת הקול האנדלוסית מערבית מגרבית של אברהם טולדנו. הזכרנו קודם את יהודי תימן, ואני לא אפרד מכם בלי להשמיע אחד הביצועים היפים שבארכיון מפי מר דוד צוברי. אין לי כאן תמונה לצערי, רק צליל, אבל אני חושב שהרוח, הקול המיוחד של דוד צוברי לא זקוקה בכלל להמחשה בתמונה. שופט כל הורס וזו במשפט יעמיד נו חיים וחסד על עמוני תסמיד ואז תפילת השחר במגמע לא תמיד على ذهب بقر أشر العلاف التوميد. רציתי לסיים בביצוע עכשווי של שופט כל הארץ. הפיוט הזה מסרב להישאר אך ורק על הבמה או על הבימה של בית הכנסת, הוא רוצה גם להישמע בציבוריות הישראלית. פאר טסי וציון גולן הקליטו ביצוע מודרני בסגנון מזרחי כמובן, על בסיס הנוסח התימני, והם שרים את הבית הראשון והשישי, שכפי שציינתי הוא בית שייחודי אך ורק למקורות של יהדות תימן. אני מודה לכם על ההקשבה, מאחל לכם שנה טובה, גמר חתימה טובה, ותהנו לזמר את הפיוטים אבינו מלכנו ושופט כל הארץ בבית הכנסת, ולא משנה באיזה לחן. לבקש מלבוא נחת
שופט כל אורס, ועודו במשפט יעמיד, נו חיים וחסד, על עמוני תסמיד, ועד תפילת השחר, במקום עולות תעמיד, עולת הבוגר, אשר לא עולת התומית. וכולם עכשיו מתפללים לאל העליון אדון העולמי, מנגינה שלו אשכח, כל נדרש גף לכהני, נפתחים שמיים החיים בבית הכנסת הישר. בני עבודתו היום, למקדושו יבוא יום, זוכרים צדקות אבותיהם, אדוני עליהם יחיו, אותם תזכרו נגד אדוני תמיד, עולת הבוגר, אשר לעולת התמיד. וכולם עכשיו מתפללים לאל העליון אדון העולמים, הנגינה שלו אשכח. נדרי ישקף לכהני, נפתחים שמיים בחיים בבית הכנסת הישר.